מה אתה יכול לעשות? מלחמה. עוד תפילות. איפה עוד יש פה? דוד המלך הלך להתפלל אחרי שהוא ראה. מה זה? איפה שני? דוד המלך אחרי שהוא התפלל, אז הוא נהיה רגל רביעית וקבע על השם. איפה זה שייך? המשיח, מי? לא, אבל הוא צדיק. צדיק. אתה עדיין מה נקום עובד לא, אחורה? לא, אתה חבר. תחק אותך חבר שלי על מה נקיים זהו. למי יפס? למי? למי? תפוס אותה למה ניסן? תפוס. כמה מרביץ לי? השם,